ערב טוב לכולם, אנחנו תכף מתחילים. אוקיי, יאללה, אז ערב טוב לכולם שוב, מקווה שכולם בסדר ובריאים. תודה למי שפותח מצלמות, כרגיל, עד כמה שאתם יכולים כמובן, סיפור הרגיל שלנו. אה, היום אנחנו מדברים על מח"מ. בואו רגע נזכר. התחלנו באיזה שיעור סקירה, אחרי זה דיברנו על תמחור אגרות חוב, בעצם עשינו איזה יישור קו בין כולם, מי שזוכר ומי שלא זוכר. והיום אנחנו מתחילים בנושא שאני חושב שהוא חדש ליותר אנשים, ואם הוא לא חדש, אז כנראה שלמדתם אותו בזמן ואתם תשמחו לקבל את תזכורת. והנושא שלנו הוא משך חיים ממוצע, מח"מ, באנגלית duration, ולפעמים במקום מח"מ, בעברית אומרים דורציה. בסדר? אז אחרי שנבין, ניכנס למושג ולמשוואות ולכל הדברים האלה, אני רוצה רגע שנתחיל באינטואיציה של מה זה בכלל מח"מ ולמה אנחנו צריכים את זה. אוקיי, אז בואו נתחיל בדוגמה מאוד מאוד פשוטה. המצגת כמובן קיימת באתר בלי הסתרות כמו שיש כאן את הריבועים האלה. תשתדלו כמובן לא להסתכל ואז יהיה לכם יותר נחמד אני מניח. בואו נראה דוגמה לשינויים בריבית. בסדר? כבר דיברנו על שינויים בריבית. ניקח אג"ח אפס קופון, כמו מק"מ למשל, או באופן כללי zero coupon bond, ערך נקוב 100, ריבית השוק להיוון 5%, אז אג"ח כזאת עם אפס קופון לשנה היא לא מחלקת קופון, אנחנו פשוט קונים אותה במחיר יותר זול מהערך הנקוב, בעוד שנה אנחנו נקבל 100, ואנחנו צריכים לדעת מה המחיר היום, אז מחלקים באחד ועוד הריבית להיוון, כאן היא 5%, מקבלים מחיר 95.23. אז זה היה תזכורת למה שעשינו. עכשיו בואו נתחיל לראות מה קורה בעקבות שינויים בריבית. שינויים בריבית הם תמיד רלוונטיים, תמיד יכול להיות שינוי. ואם אנחנו מחזיקים נכסים פיננסיים, כמו אגרות חוב או הלוואות, כדאי שנבין מה קורה למחיר כשיש שינויים בריבית. טוב, אז נתחיל. אם ריבית השוק עלתה ל6%, חשבו אצלכם במחשבונים רגע, מה יקרה למחיר? קודם כל לפני שאתם עונים לי רק רעיונית, האם המחיר יעלה או ירד? מה אתם אומרים? ריבית השוק עלתה, האם המחיר יעלה או ירד? אפשר גם בצ'אט אם אתם לא רוצים לדבר. אפתח את הצ'אט אצלי שאני אראה. אמ, טוב, אז אני מבין שניחושים לא יהיו לנו פה הרבה. תודה, אוקיי, אז תודה לדמיטרי שרשם ירד. נכון, מצאנו תמיד קשר הפוך בין מחיר נכס פיננסי לבין התשואה להיוון שלו. כשאנחנו מדברים על הלוואות ועל אג"ח, הקשר הוא כשהריבית להיוון עולה, המחיר יורד, ולהפך. בסדר? דיברנו על זה די הרבה. מה יהיה המחיר? בטח חישבתם כבר, נכון? מה יהיה המחיר? חדש? אוקיי, אז אילן רושם לו 94.34. אוקיי, גם ויולטה, יופי, אז מעולה. אז המחיר החדש הוא 94.34. ומה שעוד מעניין לבדוק, זה מהו שיעור השינוי במחיר, כלומר, מהו השינוי במחיר באחוזים בעקבות השינוי של 1% בריבית. נכון, יש לנו עליית ריבית ב1%, ואנחנו צריכים לראות מהו השינוי במחיר בעקבות זאת. אז מחשבים את זה באמצעות נוסחה סטנדרטית לחישוב תשואה. מחיר חדש פחות ישן, חלקי מחיר ישן, או שאפשר, אני חושב שזאת דרך תמיד הרבה יותר נוחה. מחיר חדש חלקי מחיר ישן פחות 1. אני מעדיף את זה תמיד, זה יותר נוח. אז המחיר החדש הוא 94 חלקי הישן פחות 1, אנחנו מקבלים פה מינוס 0.0094, שזה בגדול אומר מינוס 0.94%, כמעט אחוז, אוקיי? הריבית עלתה באחוז, והמחיר ירד בכמעט אחוז.
זו הדוגמה הראשונה שלי. בסדר, זאת נקודת המוצא. שאלות עד כאן. טוב, עכשיו בואו נעשה את זה מעניין. בואו ניקח דוגמה ממש ממש דומה, שהריבית תשתנה באותו אופן, ונחפש מה יקרה לשיעור השינוי במחיר, אבל זה אג"ח אפס קופון, לא לשנה, אלא ל-20 שנה. אוקיי? בואו נראה מה קורה עכשיו. אז קודם כל, אם זה אג"ח אפס קופון, אין קופונים, zero coupon bond. והחישוב הוא כמעט אותו דבר, רק שכאן אנחנו משנים את החזקה ל-20. אוקיי, אז או אתם יכולים בצ'אט לרשום את זה, או להגיד, מה יהיה המחיר שהריבית היא 5%, ומה יהיה המחיר שהריבית היא 6%. עם מחשבונים זה אמור להיות לכם מאוד מאוד מהיר לעשות את זה. ומי שעוד לא יודע לעשות את זה מהר עם מחשבון, אז תתחילו להתאמן, זה הזמן. יש לי שאלה, מה זה אומר אג"ח אפס קופון? אג"ח אפס קופון זה אג"ח שלא מחלק קופון, כלומר באגרות חוב, אגרות חוב הרי זה סוג של הלוואה. כמו על הלוואות, באגרות חוב בדרך כלל מקבלים ריבית, ריבית לכל תקופה, וזה הקופון. הקופון הוא תשלום הריבית התקופה. אג"ח אפס קופון או אג"ח ללא קופון, אולי זה עברית יותר פשוטה כי גם זה מושג מוכר, זה פשוט אג"ח שלא מחלקת קופונים. מקבלים את הריבית בסוף? לא מקבלים ריבית בכלל, אבל אני רוצה להרוויח מזה, נכון? אז איך אז, נרוויח? אז איך מרוויחים? מרוויחים מזה שקונים במחיר זול, והמחיר העתידי הוא יותר גבוה מהמחיר שבו קניתי, תמיד. אוקיי? כלומר, אצלנו האג"ח האפס קופון המקובל הוא מק"מ לתקופה של שנה, שבו המדינה מנפיקה ומתחייבת לתת לנו 100 בעוד שנה, והיום אנחנו קונים את זה ב-90 ומשהו. מרוויחים? הבנתי. בסדר? זה ההבדל. אוקיי, בינתיים אני רואה שיש כאן די הרבה תשובות כבר, אז בואו נראה מה יש לנו. אז נכון, כמו שכתבתם, המחיר כשהריבית שוק להיוון היא 5%, בחזקת 20 כמובן, כן, זה 1 ועוד 4 בחזקת 20, אז המחיר הוא 37.69. תראו עד כמה המחיר נמוך. הוא חייב להיות כל כך נמוך, למה? כי האיגרת חוב הזאת צריכה לתת לי תשואה של 5% כל שנה במשך 20 שנה. אוקיי? אז אם בעוד 20 שנה היא תיתן לי 100, והיום אני קונה אותה ב-37.69, אז מפער המחיר הזה אני מקבל תשואה שנתית ממוצעת של 5%. זאת המשמעות. כשריבית השוק עולה ל6%, המחיר ירד ל-31.18, וגם את זה ראיתי שכבר היו כמה תשובות בצ'אט, אז תודה למי שחישב ורשם. וכאמור, מה שמעניין אותנו, הקשר הוא כמובן אותו דבר, כשהריבית עולה המחיר יורד, אבל מה שמעניין אותנו לראות זה את אחוז השינוי במחיר. ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים שבמקרה הזה, עם אותה נוסחה של חישוב שינוי במחיר, מחיר חדש, חלקי מחיר ישן, פחות 1, אנחנו נראה שעכשיו יש לנו שיעור שינוי של מינוס 17.3%. הריבית עלתה באחוז והמחיר ירד ב-17%. זה ההבדל בין הלוואות לטווח קצר להלוואות לטווח ארוך. לקחתי בכוונה דוגמה מאוד קיצונית, בשביל שההבדל הזה יהיה מאוד מאוד ברור. יש אגרות חוב ויש הלוואות שהן יותר רגישות לשינויים במחיר, ויש הלוואות שהן פחות רגישות לשינויים במחיר. כלל אחד למי יותר רגיש לשינויים במחיר, היינו עכשיו. מי יותר רגיש לשינויים במחיר, או הכלל יהיה, ככל שמשך הזמן של האיגרת חוב הוא גדול יותר, ככה יש רגישות גבוהה יותר למחיר, לשינוי במחיר. אוקיי? בשתי הדוגמאות הריבית עלתה באחוז, אבל בדוגמה שאתם רואים מול העיניים, שיעור השינויים במחיר היה הרבה יותר גדול, הוא היה בעצם פי 17 מבדוגמה הקודמת. זה כבר שינוי מאוד מאוד משמעותי. אם אתם זוכרים, ראינו את הדוגמה הזאת בתחילת המצגת הראשונה, כשדיברנו על זה שאיגרות חוב יכולות גם להיות מסוכנות. אוקיי? זאת הייתה בעצם איגרת חוב שקלית, המספר שלה 0142, היא הייתה איגרת חוב שהונפקה
בשנת 2014, כאן אני מראה לכם עכשיו את התמונה המלאה. ראינו את זה, בשביל להראות דוגמה, אבל זאת בעצם איגרת החוב עד לפני שבוע שצילמתי את התמונת מסך הזאת. הונפקה ב-2014, בשנת 2042 היא תגיע לפדיון, והיא הונפקה ב-70 ומשהו, היא הגיעה עד 160, זה נתן 77% תשואה על איגרת חוב ממשלתית, נכס שאמור להיות לא מסוכן. בסדר? ואז זה ירד וירד וירד. אתם יכולים לראות דוגמה אחרת, איגרת חוב שהונפקה לפני פחות משנתיים, ובפחות משנתיים האלה הספיקה לרדת ב-20% בשווי שלה, במחיר שלה, ובתקופה הזאת הריבית, מי שמעודכן, היא עלתה, אבל הריבית לא עלתה ב-20%, נכון? הריבית עלתה ב1.5%, 2%. Okay? אז תראו עד כמה איגרת חוב מאוד ארוכה מושפעת. איך אני יודע שהיא ארוכה? קוראים לה ממשלתית שקלית 1152. זה אומר שהיא תגיע, היא תיפרע בשנת 2052, שזה עוד הרבה שנים. Okay? אז זו איגרת חוב בעצם שהונפקה ל-30 שנים. ויש איגרות חוב ממשלתיות. Okay? אז אנחנו מתחילים ללמוד שיש רגישות גדולה יותר למחיר ככל שהאיגרת חוב היא לטווח ארוך יותר. אז בואו רגע נסכם את מה שכבר יש לנו ונתקדם הלאה. ראינו שמחיר האיגרת קשור בקשר הפוך לריבית. ראינו שאיגרות חוב קצרות מגיבות פחות מארוכות לשינויים בריבית. כשאני אומר איגרת חוב ארוכה, הכוונה היא שהיא מונפקת להרבה שנים. ועכשיו אנחנו נתחיל לחפש את המדד הרלוונטי, למדוד את זה, והוא כמובן המח"מ, נכון? מה שנלמד עוד רגע. אוקיי? עכשיו, לפני שאני מגיע למח"מ, בואו נשאל שאלה פשוטה. ראיתם איגרת חוב לשנה וראיתם איגרת חוב ל-20 שנה, וראיתם שכשהזמן לפדיון הוא 20 שנים, אז ברור שהיא יותר רגישה לריבית. אז השאלה היא, למה לא להשתמש פשוט בזה? למה אני צריך מדד בשם מח"מ בשביל למדוד מה שראינו לפני רגע בצורה פשוטה? אוקיי? אז התשובה לזה קשורה למה שאתם רואים כאן. תראו. ניקח שתי איגרות חוב, בכוונה הדוגמה הכי קיצונית שיכולתי לחשוב עליה, A ו-B, שתיהן ל10 שנים, בשנים 2 עד 9 אין זרם מזומנים, בשנה 1 יהיה זרם מזומנים רק באיגרת B, בשנה 10 יהיה זרם מזומנים רק באיגרת A של 1,000, ויש כאן $1 באיגרת B. מי לדעתכם תהיה יותר רגישה לשינויים בריבית? שתיהן ל10 שנים. כנראה ש... כנראה ש... נכון. תודה רבה דביר. כנראה, ואגב, אכן A. ואם אנחנו רוצים לראות את זה, אפשר למשל להסתכל באקסל הזה שמבטא את איגרות החוב האלה. נכון? 10 שנים. זה בדיוק זרם המזומנים של A ו-B. ואם אנחנו מחשבים את המחיר של כל אחד, נגיד שהריבית להיוון היא 6%, אני סתם זרקתי דוגמה. אוקיי? אז איך מחשבים את המחיר? עושים NPV, כמו שהראיתי למי שראה בשבוע שעבר, NPV עם הריבית 6% של זרם המזומנים. בסדר? עשיתי את זה לשתי איגרות החוב האלה, וקיבלתי את המחירים. אוקיי? גם רשמתי את זה כאן בצד, שהריבית היא 6%. עכשיו אני משנה את הריבית להיוון ל3%, וקיבלתי את המחירים בעקבות השינוי בריבית להיוון. בסדר? וגם את זה רשמתי כאן בצד. ועכשיו, כמו הנוסחה שראינו, P1 חלקי P0 פחות 1, אני בודק את אחוז השינוי במחיר, בעקבות הדוגמה, ואני רואה שכאן, כן, זה הנוסחה, באיגרת A, השינוי במחיר הוא 25%, ובאיגרת B, השינוי הוא 2%. אתה אכן יכול איגרת להסביר לי את B? מה קרה ב-B? קיבלת? B זה איגרת חוב, לא דיברתי על כמה השקעתי בה, לא דיברת, בסדר? המחיר קובע כמה אני משקיע בה, אבל איגרת חוב, מה שאת רואה כאן זה זרם המזומנים שנקבל מאיגרת החוב B. בשנה הראשונה אני אקבל 1,000 שקלים, או $1,000 היה שם נראה לי, ואז 9 שנים אני לא אקבל כלום, ובשנה העשירית אני אקבל $1. אין כאלה דברים במציאות, זה רק בשביל להראות דוגמה קיצונית בכוונה. אוקיי, אוקיי. בסדר? אם חיברת קשר למציאות, אין שום קשר, אין דברים כאלה. אבל במציאות
מה שאני מראה לכם כאן בצורה קיצונית קיים, פשוט פחות בולט, אוקיי? יש הרבה אגרות חוב, חלק מוחזרות לשיעורים, נגיד חצי אחרי 5 שנים, חצי אחרי 10 שנים, חלק יחזרו אולי 1 בשנה 8, חלק בשנה 4 בשנה 10, יש כל מיני דרכים להחזיר אגרות חוב, שהם לא, שבכל המקרים שנתתי נגיד, זה אגרות חוב ל10 שנים, וקשה לדעת מי מהם יותר רגישה לשינויים בריבית. אורך החיים בפני עצמו, 10 שנים לא מספיק טוב כמדד. וזה בעצם מה שניסיתי להראות כאן, אוקיי? כמובן שאיגרת B לא קיימת במציאות. טוב, אבל מירי, השאלות שלך טובות, נראה לי מחדדות גם לאחרים שלא נעים להם לשאול, אז תמשיכי. אפשר אה, לשאול שאלה רגע? כן, באופן כללי, אם ההחזר יהיה יותר משמעותי בשלב מאוחר של האיגרת חוב, אז זה אומר שהיא תהיה יותר רגישה לריבית, שינויים בריבית, נכון. לשינוי בריבית, כן. נכון, אתה צודק, זה בעצם מה שראינו כאן, אבל הרבה בסדר. פעמים התזרים הוא מאוד תנודתי ומפורק וקשה להגדיר את מה שאמרת עכשיו. כן, הבנתי, אוקיי. ואז אנחנו צריכים את המדדים האלה, את המדד הנוסף מעבר לפשוט 10 שנים, אוקיי? אוקיי, תודה. אגב, יש מקום אחד שבו זה מספיק משך החיים, וזה אג"ח ללא קופון, כמו הדוגמה שראינו בשקפים הראשונים. זה המקרה היחיד שבו פשוט רואים 10 שנים לעומת שנה, אז ברור לי לחלוטין ש10 שנים יותר תנודתית. אבל זה המקרה היחיד שבו זה קיים. בכל איגרת חוב שמחלקת קופון, זה כבר לא המצב. צריך מדד נוסף. וזה המדד שאנחנו נתחיל ללמוד עכשיו, לא להיבהל בנוסחה, עוד מעט נפרק את זה הגורם. מח"מ הומצא על ידי מקאולי, ולכן קוראים לזה הרבה פעמים גם מח"מ מקאולי, כבר לפני 70 שנה. הוא חיפש מדד להבין בתוך כמה זמן בממוצע על פני הזמן, כן, ממוצע משוקלל על פני הזמן, אנחנו נחזיר את ההשקעה שלנו, זה יכול להיות בהלוואה, באיגרת חוב או בכל דבר אחר. תוך כמה זמן בממוצע על פני זמן, אנחנו מחזירים את ההשקעה. לכן קוראים לזה משך חיים ממוצע. אוקיי? בקיצור, מח"מ וכל השמות האחרים בסוגריים. אז המדד שהוא דיבר עליו, בעצם מנסה לעשות את השקלול הזה על פני זמן. איך הוא עושה את זה? מסמנים אותו באות D. D מאמין דורציה, לפעמים זה D עם M קטנה, כי זה מח"מ מקאולי, אז מקאולי's duration. זה הרעיון. בסדר? אז מה הוא עושה? הוא לוקח כל תקופה את זרם המזומנים, ניקח נגיד את התקופה השנייה, לוקח את זרם המזומנים בתקופה, מכפיל אותו במספר התקופה, ומאבן, או לחלופין אפשר גם הפוך, לוקח את זרם המזומנים המאובן לתקופה 2, מכפיל אותו במספר התקופה, ואת הדבר הזה הוא מחלק במחיר, בערך שוק, של, במקרה שלנו, איגרת החוב. ואז מחברים את כל התוצאות האלה ומקבלים את המחר. טוב, עכשיו כרגע זה נראה מאוד מפחיד מן הסתם, אבל בואו נתחיל לעשות את זה בשלבים ונקווה שזה קצת פחות מפחיד, אוקיי? נראה רגע את הנתונים של הדוגמה שלנו. יש לנו איגרת חוב בעלת ערך נקוב של 1,000, שנושאת ריבית שנתית נקובה בשיעור של 5%, המשולמת פעם בשנה. מי זוכר איך מחשבים את גובה הקופון בשקלים על סמך הנתונים? 1,000 כפול 5%, הקופון 50. מעולה. אז תודה ינון. 1,000 ערך נקוב, כפול 5% הריבית הנקובה, ואנחנו מקבלים שהקופון הוא 50 שקלים. זה תשלום הריבית השנתי על האיגרת. אוקיי? זה הקופון שלנו. שאלות עד כאן. אוקיי. אז אם לא נאמר אחרת זה תמיד אג"ח רגילה, היא תיפרע בתשלום אחד בעוד 5 שנים, כלומר יש לנו 5 זרמים של קופונים, 50 שקלים כל אחד, 5 שנים, ובעוד 5 שנים נקבל את 1,000. שיעור התשואה נדרש הוא 8% לשנה, זאת הריבית להיוון, אוקיי? עכשיו על סמך הנתונים האלה אנחנו עומדים לבנות את המח"מ. בואו נסתכל על הכותרות לפני שנראה את כל הטבלה. יש לנו את מספר התקופה, פשוט 1, 2, 3, 4, 5. יש לנו את התשלום, את זרם המזומנים
בתקופה הזאת. אצלנו זרמי המזומנים יהיה 50, 50, 50, 50, ואז 1,050. יש לנו את הערך הנוכחי של זרם המזומנים, כשהריבית להיוון היא 8%. כן? אחר כך יש לנו את הערך הנוכחי מוכפל במספר התקופה. אוקיי? ואז בסוף יש לנו גם עוד, האמת שהעמודה שבסוף כנראה אתם לא תשתמשו בה, אבל אולי כרגע זה יעזור לנו להבין, מספר התקופה כפול האחוז של הערך הנוכחי, כן, מספר התקופה כפול אחוז של הערך הנוכחי מתוך המחיר. זה קצת עוזר להתקרב להגדרה, את זה בעתיד אתם לא תצטרכו כבר לחשב. בסדר? יש רק את אלה. טוב, אז עכשיו בואו נסתכל על זה בשלבים. את הזרם מזומנים כבר יצרנו, דיברנו על זה קודם, נכון? הנה 5 השנים. את זה אנחנו מאבנים, כן? למשל 46.3 זה פשוט 50 לחלק ל-1.08. בסדר? אוקיי? זה 46 שנה. ואם יש לי את השנה השנייה, זה היוון של שנתיים אחורה. כן? זה 50 לחלק ל-1.08 בחזקת 2. אז הנה 42.86, זה מעוגל ל-9. בסדר? היוון רגיל אנחנו מכירים. בסדר? את אותו דבר מאבנים את כל השנים. אם אני מחבר את ההיוון של כל תקופה בפני עצמה, אני מקבל את המחיר של האיגרת, נכון? אני מקווה שאתם, זה מסתדר לכם, נכון? מאבנים את זרם המזומנים מאיגרת החוב, מקבלים את המחיר שלה. בסדר? אז כאן עשינו כל תקופה בנפרד במקום לעשות סדרה, וקיבלנו את המחיר. המחיר שוק הוא 880. אולי אתם זוכרים שזה אג"ח בניכיון, נקרא. אוקיי, שלב הבא, לוקחים את הטור הזה ומכפילים במספר התקופה. אז זה כפול 1 נשאר 46, כפול 2 הופך להיות 85 במקום 42, כפול 3 לזרם הזה, כפול 4 לזרם הזה, וכפול 5 לזרם האחרון. כל זרם מהוון מכפילים בתקופה. אוקיי? יופי. אמרתי שאת הטור הזה אתם לא תצטרכו, כי בשביל למצוא את המח"מ, כל מה שאתם צריכים לעשות בשלב הזה, זה לסכום את מה שיש לכם כאן, ולחלק במחיר של איגרת. מה שקיבלתם זה המח"מ. אוקיי? אבל בואו בכל זאת רק נראה גם את הדבר הזה כאן. כאן לוקחים את הערך של כל שורה שקיבלנו בעמודה הזאת, ומחלקים במחיר האיגרת. בסדר? אז זה מראה לנו בערך מה התרומה המשוקללת של כל שנה לדורציה הכוללת. אז כאן זה תורם תרומה של 0.0 או נגיד 5% שנה, זאת תרומה של 10% שנה, 14% שנה, 17 ו4% שנה, ובסוף נקבל את הדורציה שזה 4.51. עכשיו ננסה להבין מה זה אומר. 4.51, תכף אני אראה לכם דרך אחרת לחשב את זה, 4.51 זה אומר שאיגרת החוב הזאת, בתוך 4.5 שנים או 4.51 שנים, בממוצע, תחזיר לנו את ההשקעה. שוב, בתוך 4.5 שנים, בממוצע, תחזיר לנו את ההשקעה. זה כמובן בממוצע, כי... טוב, תכף אני אראה את זה עוד. רק נראה רגע איך מחשבים את ה-4.51 דרך הנתונים האלה. אוקיי? אני יכול גם פשוט לקחת מחשבון ולסכום 46.3 ועוד 85.7. אוקיי? אני פשוט סוכם את העמודה של הסכומים המובנים שמוכפלים בזמן, העמודה הזאת, סכמתי, יצא לי 3,971.2. את זה אני מחלק במחיר איגרת החוב, 880.2, ואני מקבל 4.511. אוקיי?
אז אפשר גם לסכום את זה, וזה מה שאתם תעשו כנראה, אתם לא צריכים את העמודה הזאת, היא מיותרת. סוכמים את מה שקיבלתם כאן, מחלקים במחיר האיגרת. טוב, יש אנשים, אני אחד מהם, שתצוגה גרפית מאוד עוזרת להם. אז אפשר להסתכל על המח"מ כסוג של, לא יודע, נקודה שמאזנת את זרמי המזומנים, אם היה להם משקל אמיתי. אוקיי, אז יש לנו כאן, זה מינוס שקים של כסף. 50 שקלים, 50, 50, 50, ובסוף 1,050. 4.51 זה מה שמאזן את כל הסכומים האלה. אוקיי, אז תוך 4.51 שנים נחזיר בממוצע את ההשקעה שהיא 880 שקלים. ולמה בממוצע שוב? האם אחרי 4.5 שנים נחזיר באמת את ההשקעה של 880? חבר'ה, מה אתם אומרים? תלוי בריבית, לא? בריבית הזאת של 8% להיוון. כאן נראה לי יש טעות, זה צריך להיות 8%. נכון? אני צודק? היינו קודם 8%. תכף אני אתקן את זה. אם תמכור אותה אחרי 4.5 שנים, אז אתה תקבל גם תמכור אותה במחיר נכון. כן, אז אני אם בכיוון. ואולי וכן, את צודקת מירי, אבל אם אני לא אמכור, האם אחרי 4.5 שנים אני אחזיר את ההשקעה? מה אתם אומרים? כמה כסף אני אקבל, איזה זרם מזומנים אני אקבל עד 4.5 שנים מההשקעה של ה-800 שקלים? אני אקבל 200, לא? קופון, לא נכון, מדובר קופון בקרן? של 50 ועוד קופון של 50 ועוד קופון של 50 ועוד קופון של 50, נכון? את זה אני אקבל רק אחרי 5 שנים. כלומר, אחרי 4.5 שנים אני לא אחזיר את ההשקעה של 880. בסדר? רק אחרי השנה החמישית אני אחזיר, אבל אז אני אקבל הרבה יותר מ-880. אבל אם אתה מוכר ב4.5 שנים, אתה כאילו מקבל את הקרן חזרה, באותו מחיר. נכון, נכון. אבל הרעיון הוא בעצם שהמח"מ מנסה לעשות ממוצע משוקלל על פני זמן של זרמי המזומנים. הוא לא מתחשב באפשרות למכור. הוא אומר, הנה זרמי המזומנים, תוך כמה זמן בממוצע על הציר זמן הזה, כאילו, כן, אני מחזיר את ה-880. אז הוא משקלל את הכל על פני זמן, לוקח בחשבון שזה יגיע בעתיד, וזה יגיע בעבר, והוא אומר תוך 4.5 שנים. זה ערך שהוא קצת תיאורטי הרי, נכון? זה לא ממש אמיתי, אבל הוא כן נותן לנו אינדיקציה. ומה זה חשוב? זה מחזיר אותנו לנקודת ההתחלה. אם יש לנו שתי אגרות חוב ל5 שנים, שתיהן מחלקות קופונים בגדלים שונים, ויש שם החזרי קרן בכל מיני גדלים, ואני רוצה לדעת במי מהם אני לוקח יותר סיכון, כי החזר הקרן שלי מגיע בשלב מאוחר יותר, או החזר ההשקעה מגיע בשלב מאוחר יותר, אז ככל שהמח"מ גדול יותר, ככה אני כמשקיע לוקח יותר סיכונים, כי לוקח לי יותר זמן להחזיר את ההשקעה הראשונה. זה בעצם הערך האמיתי של המח"מ. זו הייתה המטרה שלשמה הוא הוגדר. בשביל להגיד למשקיעים שיש הרבה אפשרויות, באיזה מתוך האפשרויות, באיזה מתוך אגרות החוב, מחזירים את ההשקעה אחרי יותר זמן. וככל שמחזירים את ההשקעה אחרי יותר זמן, אני כמשקיע לוקח יותר סיכון. בסדר, זאת המהות, כי יש כאן הרבה מספרים ומושגים, אני רוצה רגע לחדד את המהות עצמה. שאלות על זה. זה לא אומר שברוב הפעמים המח"מ יהיה קרוב לשנה האחרונה, להחזר הגדול בעצם? אם זאת אג"ח רגילה, שמוחזרת בהחזר אחד יחיד בסוף, כן. אבל יש הרבה מאוד אגרות חוב שהן אגרות חוב לא רגילות. נגיד חברות בדרך כלל מחזירים אותן לפחות בשתי פעימות של קרן. אוקיי? אג"ח מדינה, יש יותר אגרות חוב מדינה שהן אג"ח רגילות שזה בסוף. אג"ח חברות זה ממש לא ככה. אוקיי, הבנתי, תודה. בסדר? אוקיי. טוב. בואו רגע נגיע לכאן. יופי. עכשיו נשנה את זה פה לטובת הדורות הבאים, כי אחרת אני אשכח לדורות הבאים, ואתם לא רוצים לקחת את זה על מצפון שלכם. אוקיי, יפה.
אוקיי, יאללה. יש עוד דרך חוץ מהטבלה לחשב אה, את המח"מ של אג"ח במקרה שמדובר, ורק במקרה שמדובר באג"ח רגילה. אנחנו נשתמש בזה כשנעשה את הדוגמה המסכמת. כרגע אני לא מראה דוגמה מספרית לזה, יש לכם כאן את השקף. בסוף המצגת נעשה דוגמה מספרית. בסדר? נגיע לזה. יש כאן שני מושגים, Y תשואת קופון, אני חושב שדיברנו על זה כבר. זה הקופון חלקי המחיר, וזאת המשוואה ארוכה ארוכה ארוכה. אוקיי? ודבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, שוב, אנחנו לא מתרגלים את זה כרגע, אבל מתישהו תגיע לפני הבחינה ותסתכלו על זה. מח"מ תמיד מוצג במושגים שנתיים, כמו YTM, שזה גם תמיד מוצג במונחים שנתיים. לכן, אם יש איגרת חוב שמחלקת שני קופונים בשנה, יש בעצם שתי תקופות בשנה, אנחנו נקבל תוצאה, נקבל דין, נקבל מח"מ. אבל הוא המח"מ תקופות של חצאי שנה. ומח"מ במציאות מודדים בתקופות של שנים. לכן אתם תצטרכו לחלק בשתיים את המח"מ שקיבלתם. אוקיי? אני מקווה שהלוגיקה מובנת, אם לא אפשר לזכור את זה אפילו ממש ככלל אצבע. אם אתם בתקופות של קופונים של חצי שנה, לוקחים את התוצאה של המח"מ, מחלקים בשניים, זה מה שאתם צריכים. טוב, אפשר להתקדם? אוקיי. תוצר לוואי של סליחה, המח"מ. כן, יש שאלה. מיכאל. אם אנחנו מדברים פה, אז זה לא באמת שאנחנו מקבלים את הקרן, כי בין 4 ל-5 שנים אנחנו לא מקבלים כלום. נכון. מה זה אומר שאנחנו, אם אנחנו נמכור את זה, מה זה אומר שזה יחזר אם את הקרן? תראה, אחד מהדרכים שעוזרות באמת לחלק מהאנשים להבין, זה בעצם אומר שאם אני מוכר אחרי 4.5 שנים, אז אני אחזיר בנקודה הזאת את הקרן, אבל זה לא רק הקרן, זה הקרן פלוס התשואה של 8%. בסדר? אתה תקבל יותר מזה, אתה תקבל קרוב ל1,000 שקלים בתקופה. נכון, נכון. בסדר? אבל זה לוקח בחשבון את 8% לשנה, שאתה דורש כמשקיע. בסדר? אז זאת המשמעות. אז חצי שנה זה כמו תקופה של רווח נקי? לא, זה לא רווח. לא, החצי שנה הזאת זה התקופה שבו אתה ממשיך לקבל תשואה את ה-880 פלוס 8% בתקופה. זה לא רווח, אוקיי, כי קיבלת בכל מקרה 8%. אוקיי. בסדר? אבל זה לא החלק הכי חשוב כאן. החלק הכי חשוב הוא דווקא נקודת ההשוואה. כשיש לי שתי דברים ואני בוחר ביניהם, זה המקום החשוב. שם הערך האמיתי שלי. ויש לו גם תוצר לוואי, שאני צריך לדבר עליו כי משתמשים בזה בשוק ההון, אבל הוא מאוד לא מדויק. אבל זה מאוד מאוד נפוץ בשוק ההון להשתמש במח"מ ככלל אצבע להבין איזה איגרת חוב מסוכנת יותר לשינויים בריבית, והקונספט הוא בעצם זה. אפשר להוכיח שהמח"מ הוא פשוט גמישות נקודתית, תכף אני אסביר את הנקודתית, גמישות של מחיר האג"ח ביחס לשינויים בשיעור התשואה לפדיון. שזה בגדול משוואה שהיא קצת דומה לדבר הזה. כן, הגמישות זה שינוי במחיר חלקי שינוי בתשואה לפדיון, וזה בעצם המח"מ. אוקיי, עכשיו תשימו לב שיש כאן סימן מינוס. מישהו רוצה להאמר למה יש כאן סימן מינוס? כשאני בודק שינוי במחיר חלקי שינוי בריבית. יש לנו קשר הפוך. כשהריבית עולה, המחיר יורד. אוקיי? זה הסיבה. עוד מעט נתרגל את זה. טוב, אז ראינו שמחיר האג"ח מושפע מהמח"מ. לכן משתמשים בזה למדינת סיכוני ריבית, ואנחנו ישר נדגים דוגמה. בואו ניקח את הדוגמה שלנו, ההבדל היחיד הוא ששם הערך נקוב 1,000 וכאן יש לנו ערך נקוב 100, אבל הריבית ליוון היא 8 והריבית הנקובה היא 5%. בסדר? אז הקופונים הם 5 שקלים במקום 50. בואו רגע נראה שימוש בדוגמה שלנו עם מח"מ 4.51. מח"מ 4.51 אומר, בממוצע תוך 4.5 שנים נחזיר את ההשקעה. אוקיי? נמצא רגע את מחיר האיגרת חוב,
אם הריבית להיוון היא 8%, ואז נמצא את המחיר שצפוי להיות אם הריבית עולה ל9%. אוקיי? בואו נעשה את זה רגע בשלבים. שלב ראשון מוצאים את המחיר. המחיר של האיגרת, מצאנו את זה קודם כאן, היה 880.2, נכון? עכשיו זה איגרת חוב שהיא במקום של ערך נקוב 1000, היא ערך נקוב של 100, אז המחיר יהיה 88. איפה זה? 88.02. בסדר? אז רשמתי את המחיר כאן. רק כשתבינו, כי לא חישבנו, בסדר, תבינו מאיפה זה הגיע. בואו נראה מה קורה אם הריבית להיוון עולה באחוז. אזכיר לכם, אם הריבית להיוון עולה באחוז, המחיר ירד. נכון? ריבית עולה, מחיר יורד, בסדר? בכמה? אפשר לעשות נוסחת קירוב כזאת נחמדה, שאומרת את הדבר הבא. המחיר החדש, המקורב, מבוסס על המחיר הישן, 88.02, כפול 1, ועוד השינוי בריבית, כפול המח"מ. מח"מ הוא במינוס, כי זה קשר הפוך. אוקיי? אז תראו, יש לנו שינוי של אחוז בריבית, מ-8 ל-9%. יש לנו את המחיר המקורי, ויש לנו כאן את המח"מ שלנו עם מינוס לפניו, ואנחנו רואים שהמחיר החדש בקירוב הוא 84.05. אוקיי? כלומר, אם אני לוקח את המח"מ שחישבתי ואני משתמש בו ככלל אצבע, לבדוק מה יקרה למחיר, בעקבות שינוי של עלייה של אחוז בריבית, הוא אומר לי, המחיר שלך ישתנה ל-84.05. האם הקירוב הזה הוא מדויק או לא? קל מאוד לבדוק. ניקח את המחיר על ידי חישוב אמיתי של המחיר החדש, כשיש לנו ריבית של 9%, כלומר נעשה חישוב מחיר כמו שצריך. נעשה את ה-PVFA עם קופונים של 5 שקלים, ועוד היוון של 100 שקלים בעוד 5 שנים, כי זה התנאים של האג"ח. המחיר האמיתי יהיה 84.044. בסדר? אז מה אתם אומרים? כלל אצבע טוב, לא טוב? נראה לי בסדר. לא רע, אבל גם לא הכי רע. לא רע, אבל לא הכי זה. נכון, הגדרה מעניינת. עכשיו בואו נראה את הגבולות של הכלל אצבע הזה. אוקיי? ניקח את אותו דבר, אבל נעלה מ8% ריבית שהייתה לנו בהתחלה, הפעם הריבית להיוון עולתה ל12%. עלייה של 4% בריבית להיוון. בואו תנסו רגע להשתמש בנוסחה שתראו שאתם מבינים אותה, ותספרו לי מה יהיה המחיר החדש לפי הכלל אצבע. אוקיי, ואני רואה גם שיש כאן אפילו חלק שרשמו לי את המחיר המקורב במח"מ, זה אומר שאולי אתם מחשבים גם את המחיר בפועל, אתם יכולים גם לחשב את המחיר בפועל אם אתם רוצים. בינתיים לכל מי שמחשב, התשובה של המחיר המקורב לפי הכלל אצבע, 72.14, אז צדקתם. מחיר בפועל, אני לא יודע אם אתם זוכרים את הנוסחה, או אם יש לכם אותה מול העיניים, אז אני לא אעשה את זה, אני לא אעשה לכם את זה, בסדר? זאת הנוסחה. יש כאלה שיכולים לעבוד עם נוסחה שלמדתם ביסודות המימון אם אתם רוצים, מי שרוצה. אבל זאת הנוסחה שמשתמשים בה כאן. המחיר בפועל הוא 74.77. שימו לב שהפער כבר גדול הרבה יותר, נכון?
וזה בעצם הסיפור. הסיפור סליחה, של כן, תזכיר בבקשה מה זה 5 בהתחלה? כן, 5 זה הקופון בשקלים. ריבית הקופון הייתה 5%, 100 כפול 5% זה 5 שקלים. חבר'ה, עוד שאלות על זה? איפה עובר הגבול? כאילו עלייה ב1% זה קירוב טוב, עלייה ב4% זה לא, זה מה, זה בהחלט יחסי לריבית המקורית? מעולה, זו שאלה ממש ממש טובה. איפה עובר הגבול? אם אני אחדד את זה, מתי אני מפסיק להשתמש בכלל האצבע? מתי כלל האצבע הוא גס מדי? נכון, ליאור? זה כאילו יותר אולי מחדד? בדיוק, כן, כן. אוקיי. אז לדעתי, להשתמש בזה עד 0.5% ולא יותר מזה. אוקיי? וגם כשאתם משתמשים בזה, תמיד לדעת, זה לא מדויק, זה קירוב בסך הכל. יש תכף נראה דוגמה שמשפרת את זה בכיוון אחד, אבל אני רוצה רגע לדבר על למה בכלל יש לנו את הבעיה. אז הבעיה הזאת נוצרת מזה שהמח"מ הוא בעצם הוא בודק גמישות. מי שזוכר מכל מיני שיעורים בכלכלה, מתמטיקה, כל מיני כאלה, גמישות זה בעצם בדיקה של שיפוע בנקודה מסוימת. אנחנו בודקים את המשיק לגרף בנקודה מסוימת. זה בעצם הסיפור. רק שבמציאות הגרף של מחיר איגרת החוב מול הריבית להיוון, בגלל שאנחנו כאן עם חזקות, נכון, אנחנו מאבנים עם חזקות, אז יש לנו כאן גרף שהוא כמור, הוא לא ישר. ולכן שינויים קטנים בריבית, המשיק הזה שלנו הוא עדיין קרוב למחיר במציאות. אבל אם אני כבר זזתי 4% הצידה, מ-8% הריבית להיוון במקור ל-12%, אז כבר הפער בין הקו המשיק, השיפוע של הקו המשיק, כן? שזה בעצם מה שבודק המח"מ, בין השיפוע של הקו המשיק לבין המחיר בפועל, הוא מתחיל להיות כבר גדול מדי. וזה כבר מאוד לא מומלץ להשתמש בו במצב כזה. אוקיי? ובכלל כל שימוש במח"מ כגמישות המחיר, לא לזה הייתה כוונה. כשהמציאו את המח"מ, המטרה הייתה זאת שהתחלנו איתה את השיעור. בסדר? למה אני מקדיש לזה הרבה זמן? א', כי תמיד לומדים את זה בניהול פיננסי, ב', כי אנשים בשוק משתמשים בזה, אז אתם צריכים להכיר. נותן איזושהי אינדיקציה. מח"מ מופיע בכל הטבלאות שיש לכם על אגרות חוב, תמיד יש עמודה של מח"מ. זה נתון שהוא מאוד מאוד נפוץ, מאוד זמין, ולכן אוהבים להשתמש בו. טוב, אז מה שקורה כאן זה שיש הערכת חסר של עליית מחיר, ובצד השני הערכת יתר של ירידת מחיר, לא מומלץ להשתמש בזה בפערים גדולים, אוקיי? יש מקום אחד שמשפר מצד אחד, יש מח"מ שקוראים לו מח"מ מתוקנן, ובאנגלית modified duration, וגם הוא משהו שהוא מושג שמשתמשים בו בשוק. כל מה שעושים במח"מ המתוקנן, זה מאזנים את זה ככה שבאמת נאבן את המחיר בגמישות של הריבית. אז מה עושים? לוקחים את המח"מ שמצאנו קודם, ומחלקים אותו באחד ועוד הריבית. אוקיי? אני לא אכנס כאן לעומק לסיבות לזה. אפשר שאלה רגע? כן, ינון. כאילו אני מנסה פה את התרגיל הזה, כן, תקתקתי בדיוק לפי הנוסחה במחשבון, ויוצא לי בכלל מספר אחר לגמרי. אתה מדבר כאן? כאילו לראות איפה אני טועה או... כאן? אני מתקתק בדיוק את הנוסחה הזאת, בדיוק את הדבר הזה במחשבון, ויוצא לי מחיר אחר לגמרי. אוקיי, סוגריים בדרך כלל. אני מציג סוגריים הכל, כאילו במקום. אתה שמת למעלה עוד סוגריים לפני שחילקת את הלמטה? אחד ועוד... אני מדבר על התרגיל הקודם. זה אתה מדבר? כן. לא, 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 לא. אתה השלב השני פשוט בתרגיל בדיוק זה. זה עניין של של סוגריים. 72.14. כן. כאן. כן, כן. בוא נבדוק. אתה יודע, תאורטית אני גם יכול לטעות. בוא נראה. ניקח את ה-88.02, נכפיל אותו ב-1 ועוד 0.04 כפול סוגריים של מינוס 4.51, סגרתי סוגריים ראשונים, סגרתי סוגריים שניים, ואני עושה שווה 72.03. זה מה שיצא לך? לא, טעית
טעית במספר, שם 4.51, לא 5.4. תודה, טוב. אז אני אתחיל שוב. מזל שאני לא עושה את המבחן, כי אחרת התוצאה הייתה לא טובה. אבל בואו נראה. זה שוב, 1 ועוד 0.04 כפול סוגריים מינוס 4.51. בסדר? תודה למיכאל על התיקון הזה. יוצא לנו 72.14. יכול להיות שאת הסוגריים האלה עם המינוס לא עשית? כי זה גם... לא, פה מופיע לך 0 מינוס, כן? 0 מינוס. אבל זה, אתה יודע, זה מחשבון של... הייתי יכול להראות לך גם מחשבון כזה. פשוט לא נראה לי שאתם רואים טוב במסך. זה כמעט תמיד עניין של סוגריים. תבדוק את עצמך לגבי זה. באמת, כאילו, אתה יודע, ניסיון של הרבה זמן אני אומר לך, ומקסימום נדבר על זה בסוף השיעור אם תרצה. נשאר אפילו שנינו, נעשה בדיקה מדויקת. בסדר? גם אני אשמח, גם לי יוצא בדיוק אותו גם הדבר. יוצא ככה, יוצא לי 72.14 במחשבון. זה טוב 72.14. עינת מצלה, 72.14 זה נכון. לי יוצא מינוס 412, גם ועשיתי לי, את בדיוק, כל גם לי. הווריאציות של גם לי. הסוגריים. וואלה. כל דבר אפשרי של סוגריים ניסיתי. אוקיי, אז תראו. כאילו ההצבה היא ברורה, כאילו, כן. אנחנו גם מבינים את הלוגיקה, מה לעשות, נכון. אבל איפשהו נופלים בחישור. אוקיי, לא יודע. תראו, אני יכול להראות לכם את זה באקסל, אבל אני לא יודע עד כמה זה יעזור לכם, נכון? אני חושב שמה שאפשר לעשות במצב כזה, זה לפרק לשני שלבים. כי אני מניח שהטעות קשורה לסוגריים שהם כאן. בסדר? כי סתם, לא יודע, תבדקו את זה. ושוב, אם מי שרוצה, חבר'ה, בכיף, נשאר בסוף, נעבור על זה יותר מסודר. אבל אם תבדקו רק בשביל הקונספט, בסדר? מינוס 4.51 כפול 0.04, בסדר? אני אוסיף לזה עכשיו 1, יש לי עכשיו את הערך שבתוך הסוגריים, ואני אכפיל את זה ב-88.02. כן, עבדתי הפוך. אוקיי? תנסו לראות אם זה עוזר לכם. עכשיו זה יצא טוב. אוקיי? אז זה יצא כי כאן יש איזה עניין עם סוגריים. יכול להיות שמשהו שקשור למחשבון שלכם עם סדר הפעולות, כשניסיתם להכניס את המינוס, זה גם יכול להיות. זה דורש טיפה אימון. אימון עם המחשבון שלכם להבין מה הבעיה במחשבון שלכם, כן? מי שרוצה, חבר'ה, תגידו לי כשנגמר השיעור, נשאר, נעבוד על זה, בסדר? אבל עכשיו נתקדם. יאללה. טוב, אז ראינו שיש לנו מח"מ מתוקנן, הוא עוזר כשהריבית עולה, אז הוא משפר. בסדר? איך מגיעים אליו? מחלקים את התוצאה של מח"מ מקאולי ב-1.4. שימו לב. למה בעצם אנחנו מחלקים? כן, כי הלוגיקה שעומדת מאחורי זה היא שכאן אני לא באמת מחשב את הגמישות הנקודתית בצורה נקייה, אני מחשב גמישות ביחס ל-1 ועוד R. ואני רוצה גמישות מחשבים ביחס ל-R. בסדר? זה בעצם, שוב, מח"מ מקאולי הייתה לו מטרה אחרת הרי. זאת לא הייתה המטרה שלו, סתם משתמשים בו ככלל יצא ככה. אז זה קצת מתקן את זה ומשפר את כיוון העלייה, שהריבית עולה. שוב, חבר'ה, אני לא ממליץ להשתמש בזה ככלל לקבל החלטות השקעה, כן? רק איזה כלל אצבע ראשוני. אוקיי. מה שחשוב לשים לב, טעויות נפוצות, כאן, כשלוקחים את המח"מ מקאולי, חישבנו את זה עם ריבית 8% להיוון, אז גם ה-1 ועוד R כאן חייב להיות כמובן ריבית של 8%, לא ריבית אחרת. אותה הריבית שאיתה חישבנו את מח"מ מקאולי. בסדר? אותו שיעור תשואה להיוון. אותו YTM. טוב, אז קיבלנו 4.176, והפעם, כשמחשבים עם המח"מ המתוקנן, והריבית באמת עלתה ב4%, כמו הדוגמה הקודמת, אז ראינו שהמחיר עכשיו החזוי הוא יותר קרוב למחיר בפועל. בסדר? אז זה המקום שהוא משפר קצת.
זה נגיד היתרון היחסי שלי. אם אתם רוצים להבין מה קורה למחיר בצורה מדויקת, היום יש לנו כוח מחשוב, יש לנו אקסל, יש לנו כלים אחרים שקיימים, גם בלי קשר לאקסל, אין שום בעיה לעשות טבלאות שמחשבים מה קורה למחיר בהתאם לכל שינוי בריבית, ולהבין בדיוק איך נראה הגרף השינוי. אז אם לרגע נסכם את המח"מ המתוקנן, בעליית ריבית הוא משפר, למה? כי תראו, זה הקו השחור, זה המח"מ המתוקנן, הסגול זה המח"מ מקאולי, אז בעליית מחיר הוא ככה יותר מקרב אותנו בסדר, למחיר. בעליית מחיר הוא לא עושה טוב. זהו, זה מח"מ מתוקנן, אני ממשיך הלאה, זה לא מספיק חשוב בשביל שנעצור על זה. בואו נעבור לדברים אחרים. נסכם רגע באופן כללי תכונות של מח"מ, ואז נתקדם לנושא, אני חושב אפילו יותר מעניין, שקוראים לו תיקי מח"מ, או גידור תיקים באמצעות מח"מ. טוב, אז יש כמה תכונות שהן תמיד רלוונטיות כשאנחנו מדברים על מח"מ. הראשונה, זה שהמח"מ של איגרת חוב שנפנית בתשלום אחד, ואינה נושאת ריבית, כלומר היא בלי קופון, שווה לזמן לפדיון. או במילים אחרות, הדוגמה שעשינו בתחילת השיעור, אג"ח 0 קופון לשנה ואג"ח 0 קופון ל-20 שנה, המח"מ שלהם היה 1 ו-20. לא צריך לחשב שום דבר, לא צריך שום חישובים עם טבלאות. אוקיי? זו הדוגמה היחידה שזה כך. הלאה. לאג"ח שנושאת ריבית, נושאת קופונים, יש מח"מ קצר יותר מהזמן לפדיון. למה? בואו נראה אם זכרתם את האינטואיציה. כי אתה מקבל איזשהו תזרים בשנים, זה מתקזז לאט לאט מהשיווי משקל, מהתשלום מעולה. בסוף. אז אם אתם זוכרים את הנדנדה שהייתה לנו, נכון? אז זה העסקים של הכסף של הקופונים שהיה בהתחלה, הם כבר מתחילים להחזיר. חלק מגובה ההשקעה. אז תמיד המח"מ קצר יותר מהזמן לפדיון. בסדר? בדוגמה שלנו, במקום 5 שנים של זמן לפדיון, היה מח"מ 4.5. טוב, הלאה. כאשר יתר הדברים שווים, ככל שהריבית הנקובה, כלומר ריבית הקופון, גבוהה יותר, כך המח"מ קצר יותר. יאללה, תספרו לי את האינטואיציה כאן. למה כשאני מקבל קופון גדול יותר, המח"מ הוא קצר יותר? שוב, כי אתה מקבל בתזרים יותר כסף, ואז יש פחות משקל להחזר בסוף. מעולה. העסקים הקטנים האלה שהיה בהתחלה, הם גדלים וגדלים. אני מחזיר סכום גדול יותר מההשקעה בשלבים הראשונים של הקופונים, כי ריבית הקופונים גבוהה יותר. זאת הסיבה. אוקיי. עוד 2 תכונות אחרונות וסיבה. הפער בין הזמן לפדיון לבין המח"מ גדול יותר ככל שהאג"ח ארוכה יותר. אוקיי? עכשיו גם כאן, זה שוב, זה קשור לזה שפשוט יש לי מלא קופונים בדרך, אז אני מחזיר כבר את ההשקעה על ידי הקופונים. והדבר האחרון, כאשר יתר הדברים שווים, כלומר כל שאר הנתונים הם זהים בין 2 איגרות חוב, ככל ששיעור התשואה לפדיון גבוה יותר, המח"מ קצר יותר. אוקיי? למה זה קורה? אתם יכולים, אם אתם זוכרים את הנוסחה, הדבר הזה גורם לזה שהמחיר של האג"ח הוא נהיה נמוך יותר, נכון? כי כשהריבית להיוון עולה, המחיר יורד. כשהריבית להיוון עולה, המחיר יורד, בסדר? ולכן המחיר מתקצר. טוב, האמת שזה משפיע על שני הצדדים. לא יודע. טוב, האמת שגם על זה אני לא כל כך אישה. טוב, מה עוד? זה היה המבוא. עכשיו החלק הפרקטי. איך אנחנו משתמשים בדברים האלה כמשקיעים? דרך אחת לייחס למח"מ כמשקיע, היא להסתכל על אפשרויות השקעה של איגרות חוב שקיימות בבורסה,
ולהגיד, אוקיי, לפי המח"מ, איפה בא לי להשקיע? למשל, כן, בוא ניכנס כאן, נגיד, למה ניכנס? נגיד לביספורטל, ביספורטל, אג"ח מדינה, סתם. או אג"ח חברות, אולי יותר מעניין. אוקיי, אז נגיד אני רוצה עכשיו קונצרני שקלית, קונצרני שקלית, יופי. בסדר, אז אני רואה כאן הרבה איגרות חוב של חברות בבורסה בישראל. אוקיי? יש כאן את המחיר שלהם בשוק, זה השער, יש כאן את המחזור וכמה עסקאות היו, את התשואה מהם, ויש כאן מח"מ. אגב, יש גם דירוג, שימו לב, דיברנו על דירוג. אוקיי? מרווח מהממשלתי זה כמה התשואה שלהם יותר גבוהה מהתשואה של אג"ח ממשלתי לאותו טווח זמן. איך אני משווה ביניהם? אז יש כל מיני דרכים להשוות ביניהם. אם מה שמעניין אותי זה הסיכום שקשור לאורך הזמן, אני יכול לסנן לפי המח"מ, ולהשוות בין אגרות חוב שעם מח"מ יחסית דומה, להתחיל להשוות את המחיר, את התשואה, ולקבל מושג. אוקיי, הנה דרך לשימוש בזה בצורה פרקטית, כן, בשטח. זה אגרות חוב לטווח מאוד קצר, כמה חודשים, ואם נלך בואו נעשה הפוך. ואם נלך הפוך, אנחנו יכולים לראות שאגרות החוב הכי ארוכות שקיימות כרגע של אג"ח חברות, בשונה מאג"ח מדינה שהם יכולים להיות 30 שנה, כשאנחנו מדברים על אג"ח חברות זה רק 8 שנים, 7 שנים, בסדר? זה קשור גם לזה שהם מחזירים חלק מהקרן באמצע, וזה קשור לזה גם שאנשים לא מוכנים להשקיע באג"ח של חברה ל-30 שנה, אוקיי? בזק אגב זה דוגמה שאנשים מוכנים לתת קצת יותר אמון בבזק, אבל בואו רגע נראה, סתם, ניקח, נלך לבזק. אוקיי, אז יש לנו את המח"מ שלה, בסדר? וחוץ מזה, אם אנחנו רוצים לראות, סליחה, נתוני אג"ח, סליחה, נתוני אג"ח, הנה, אז אנחנו רואים שזה פדיון לשיעורים, בשונה מאג"ח מדינה. אוקיי, היא מחזירה את הקרן ביותר מפעם אחת. חוץ מזה, היא משלמת לנו קופונים כל חצי שנה, לא כל שנה. יש לה גם דירוג, אנחנו יכולים לראות מי המדרג שלה. אומרים לנו מתי תשלומי הקרן. רואים 2031 ו-2035. הם לא מחזירים חצי באמצע וחצי בסוף. בדרך כלל הם מחזירים חצי אחרי נגיד 2/3 מהזמן וחצי בסוף. כי הם לקחו הלוואה כי הם צריכים את הכסף. אוקיי, אז מח"מ ממש נותן לנו מידע, ותראו איך כל הדברים שלמדנו עד עכשיו, אפשר מה ממש זה לראות המינוס 0.11% בצד? איפה? פה. זה זה אומר. זה ביום העסקים האחרון, המחיר שלה ירד מחיר השוק של האיגרת ירד ב-0.11%. זה תנודה סטנדרטית ולא מפחידה. אם היה כאן 3%, אז היינו מאוד מוטרדים. אוקיי. עכשיו תשימו לב שתשלום הקרן האחרון הוא ב-2035, זה עוד 11 שנים. אבל המח"מ הוא 8.4. אוקיי? כן, אבל יש לך תשלום קרן גם ב-31. בוודאי, וזה בדיוק העניין. המח"מ נותן לנו מידע נוסף. הוא עוזר לנו להשוות בין אגרות החוב. אוקיי? זה היתרון של מה שלמדנו בשיעור הזה. יתרון מספר 1. יתרון מספר 2 אנחנו עוברים אליו עכשיו. שאלות לפני שאני עובר? אוקיי. הנושא השני, אנחנו לא נסיים אותו היום, נעשה תרגיל מסכם בשיעור הבא, אבל חוץ מהתרגיל המסכם, נראה לי שעד אליו נוכל להגיד. בואו רגע נדבר על סיכון ריבית. סיכון ריבית זה סיכון שקשור לשינויים בריבית. כשיש לנו אגרות חוב שקליות, או חוב שקלי, כל הלוואה שקלית, כלומר הלוואה שההחזר הוא בשקלים, והיא לא צמודה למדד, והיא לא צמודה לאיזושהי ריבית משתנה, כשהריבית משתנה, גם הריבית על אגרת החוב משתנה. בסדר, אגרת חוב שקלית זה מאוד מאוד מקובל להנפיק אגרות חוב כאלה. מה שראינו קודם ביספורטל זה אגרות חוב שקליות.
הריבית עליה קבועה, אוקיי? טוב, עכשיו בואו נראה מה המשמעות של סיכון ריבית. סיכון ריבית, המשמעות שלו היא שכשריבית השוק משתנה, כלומר הריבית שאיתה מאבנים משתנה, ערך השוק של החוב, של האיגרת חוב, גם משתנה. הרי זה מה שעשינו עד עכשיו, נכון? ה-YTM, הריבית להיוון השתנתה, והמחיר השתנה. הוא גם משתנה בקשר הפוך, גם את זה אנחנו כבר יודעים, כן? אז עכשיו בואו רגע נחדד את זה. מה אנחנו יודעים? שהריבית עולה, יש הפסד למשקיע. למה? כי המחיר יורד. וכשהריבית יורדת, יש רווח למשקיע. נכון? כי המחיר של איגרת החוב עולה. כל זאת אם אנחנו מוכרים לפני הפדיון. אם נחזיק את איגרת החוב עד הפדיון, אנחנו לא חשופים לסיכון הזה. כי אנחנו בסוף יודעים מה נקבל. נקבל את הערך הנקוד. אוקיי? אבל אם אנחנו סוחרים בשוק ההון, באמצע אנחנו מוכרים או מוכרים את האיגרת, אנחנו יכולים או להרוויח או להפסיד. בסדר? שאלות על זה. אוקיי. לפעמים יש לנו רצון לייצב תנודות שקשורות לעלייה וירידה בריבית להיוון. זה קורה כשיש לנו תיקים של חוב מול תיקים של השקעה למשל. תכף נראה דוגמאות. אוקיי? בעצם קוראים לזה חיסון כנגד השפעת הריבית. כשיש שינוי בריבית, אנחנו לא נפסיד או נרוויח. לא נפסיד, נקטין את הסיכון, מצד שני גם לא נרוויח. אוקיי? ומה שאני רוצה להראות עכשיו זה בעצם גידור באמצעות הבנה של מהו המח"מ. אז נתחיל בדוגמה. נגיד שיש לי תיק חוב, אוקיי? ויש לי ככה, יש לי נכסים ויש לי התחייבויות. החוב שלי זה בצד ההתחייבויות, כן? שווי הנכסים שווה לשווי ההתחייבויות, יש גם הון עצמי, לא יודע, איזושהי חברה, בואו נתעלם מההון העצמי רק בשביל הפשטות. לחברה יש שווי נכסים ושווי התחייבויות, שניהם שווים 100. ושני הצדדים רגישים לשינויים בריבית. כלומר, שהריבית עולה או יורדת, אז השווי של הנכסים משתנה. אוקיי? מח"מ הנכסים הוא 3, מח"מ ההתחייבויות הוא 2. אני מקווה שאתם זוכרים מה המשמעות של המספרים האלה. מי יותר חשוף לסיכונים של ריבית, לשינויים בריבית? נכסים או התחייבויות? נכסים. נכון. ערך גדול יותר, זה אומר שהתנודתיות גדולה יותר במחיר. הריבית עלתה ב5%. בואו נראה מה יקרה לערך של החברה. באמצעות הנוסחה שלמדנו. אוקיי? טוב. אז ככה, נסתכל בנפרד על הנכסים, ובנפרד על ההתחייבויות. הנכסים עם המח"מ 3 והשווי 100, אני לוקח את השווי בהתחלה, 100, או המחיר בהתחלה, איך שאתם רוצים להתייחס לזה, ומוסיף לזה 1 ועוד 5%, כי הריבית עלתה ב5%, כפול מינוס המח"מ. מח"מ נכסים הוא 3. אני אראה שבגלל עליית הריבית, הערך של הנכסים ירד ל-85 במקום 100. הפסדתי 15, יש לי ירידת ערך נכסים של 15. 15,000, 15 מיליון, 15 מיליארד, מה שאתם רוצים. אותו דבר אני עושה בהתחייבויות, ששם המח"מ הוא 2, ואני רואה שיש ירידת ערך ל-90, כלומר רק 10, ירידת ערך רק של 10. זה בעצם אומר שבגלל שהריבית עלתה ב5%, ערך החברה ירד ב5, מה זה ה5 הזה? אם התחלנו מ100 זה גם 5% במקרה. אבל זה יכול להיות 5 מיליון, 5 מיליארד, לא יודע. זה הסיכון, זאת החשיפה לסיכוני ריבית. הריבית עלתה, ובגלל שהנכסים שלי היו תנודתיים יותר, הערך שלהם ירד יותר, וערך החברה ירד בצורה משמעותית. בעצם התוצאה הייתה שערך החברה ירד. הדבר הזה יכול לגרום לקריסה של חברה, כי ההון העצמי נשחק, ויכול להיות שהם מגיעים לגירעון, תזרימי, וזהו. בסדר? נגמרת החברה. מצב כזה אסור שיקרה. איך פותרים את זה?
אם היינו יכולים להגיע למצב שבו צד הנכסים וצד ההתחייבויות, בשניהם יש את אותו מח"מ או כמעט אותו מח"מ, זה לא היה קורה. וזה העניין של גידור באמצעות מח"מ. להגיע למצב שבצד אחד ובצד שני של המאזן שלי, של הנכסים וההתחייבויות, יש לי בערך את אותו מח"מ. זה הרעיון. טוב, מי יעשה את זה? מי שחשוף לזה, זה יכול להיות חברות גדולות שיש להם איזשהו תיק נכסים שנמצאים בו מול תיק ההתחייבויות. זה הרבה מאוד פעמים מוסדות פיננסיים, כי אצל מוסדות כמו בנקים, ההתחייבויות שלהם זה תוכניות החיסכון למשל, והנכסים הם בעצמם רוכשים אג"ח של חברות בשביל לגדר את הסיכונים של ההתחייבויות שלהם. הם עושים גם עוד דברים, מי שמכיר סוואפים וכאלה, אנחנו לא ניכנס לנגזרים. אני רוצה להראות את הדוגמה הזאת היום. בואו נראה מוסד פיננסי, נראה את החשיפה שלו, ונראה איך אנחנו מגדרים את הסיכון הזה, את סיכון הריבית. אנחנו עושים איזון של המח"מ. קוראים לזה matching באנגלית, בעברית במקום איזון אפשר להגיד הלימה. אוקיי? בואו נתחיל. דבר אחד אחרון. במציאות בדרך כלל יש לי תיק נכסים ותיק התחייבויות. אז תחשבו שחברה מחזיקה 8 אגרות חוב שהיא קנתה בשוק ההון. אז אני צריך לדעת מה המח"מ הממוצע של התיק. עושים את זה עם המשוואה הבאה. משוואה של ממוצע, שבה אני לוקח את הערך שוק או את המחיר של כל נכס ומכפיל אותו במח"מ שלו. ואת זה אני מחלק בסך הכל השווי של תיק הנכסים. אגב, כל הנוסחאות האלה מופיעות לכם בדף הנוסחאות שכבר קיים באתר. הכל כבר שם מופיע, כולל הטבלה שראינו של המח"מ, גם זה מופיע בדף נוסחאות. יאללה, בואו נתחיל לשחק עם המספרים. יש לנו מוסד פיננסי. יש לו בהתחייבויות שלו תוכניות חיסכון של לקוחות. וזה בשווי של 2,400. אפשר לדמיין שזה 2,400 מיליארד. או מיליון, לא יודע. עם דורציה, שזה דרך אחרת להגיד מח"מ, עם מח"מ של 4. בסדר? יש גם נכסים. בנכסים יש לו 2 אגרות חוב, איזה כיף, בשביל שנעשה כזה שימוש במשוואה הזאת כאן שעכשיו הגדרתי, אז יש 2 נכסים. אג"ח ראשונה ואג"ח שנייה, זה אג"ח שהוא קנה בשוק ההון, המוסד הפיננסי, של איזושהי חברה, או של איזשהו, לא יודע, של המדינה, מי שזה לא יהיה. אחת היא בשווי 2,000, השנייה בשווי 400. שימו לב, סך הכל השווי 2,400. לא במקרה, נכון? שצד ההתחייבויות וצד הנכסים יהיה אותו דבר. בסדר? אבל כאן יש לנו אחת עם דורציה 7 ואחת עם דורציה 3. אז מה הדורציה של תיק הנכסים? 2,000, שזה הערך של האג"ח הראשונה כפול המח"מ שלה, ועוד 400 כפול 3. זה הדורציה של האג"ח השנייה, חלקי 2,400, סך שווי תיק הנכסים. קיבלנו מח"מ 6.336. יופי. מה יקרה בעליית ריבית? איזה צד השווי שלו ירד יותר? צד הנכסים או צד ההתחייבויות? נכסים, נכסים. יותר סיכונים. נכון, המח"מ גבוה יותר, או דורציה גבוהה יותר תנודתי. מאוד מאוד מסוכן. אנחנו מפחדים שבעליית ריבית, הבנק הזה יאבד חלק גדול מהעצמי שלו, הוא יכול לפשוט את הרגל, אסור שזה יקרה. מה עושים? מאזנים. דואגים לזה שהמח"מ יהיה זה, בצד ההתחייבויות ובצד הנכסים. איזה צד מתאימים? צד הנכסים או צד ההתחייבויות? תסתכלו רגע ותנסו לדמיין את המציאות של מוסד פיננסי. צד הנכסים. נכון, תודה ליאור, למה לא צד ההתחייבויות? צד הנכסים בשליטה שלי יותר. בדיוק, מה אני יכול לבוא ללקוח ולהגיד לו, הלו, אני רוצה שתבדה את תוכנית החיסכון? אני לא יכול. ההתחייבות שלי זה תוכנית חיסכון שפתחתי מול הלקוח, התחייבות חוזית, לא יכול לגעת בזה. מה אני יכול לשנות? את צד הנכסים. אני צריך להתאים את זה, שזה יהיה 4. בממוצע.
אז מה אני אעשה? אני אמכור חלק מאג"ח אחת, הרי יש לי דורציה ארוכה מדי, נכון? 7. אני רוצה להקטין אותה ל-4, בסדר? סליחה, יש לי 6.3. אז אני רוצה פחות מאג"ח 1 ויותר מאג"ח 2. אתם צריכים לראות את זה, חבר'ה. בסדר? פחות מ-1 ויותר מ-2. כמה בדיוק? בואו נחשב, תמיד יש משוואות בשביל זה. נעשה ממוצע משוקלל. ננסה להגיע ליעד של מח"מ שהוא 4. אוקיי? זה היעד שלנו. אנחנו רוצים מח"מ 4. השאלה שאנחנו שואלים זה מה ה-weight, מה המשקל של אג"ח 1, שלה יש מח"מ 7, ומה המשקל של ה-weight 2, כן? המשקל של האג"ח השנייה, שלה יש מח"מ 3. במקום לרשום W2, אני רושם 1 פחות W1. אני מקווה שברור לכם למה. כי ביחד הן משלמות ל-100% מהתיק, כן? משקל של 1 ועוד המשקל של 2, ביחד זה 100%. אוקיי? אז משוואה פשוטה, אם אתם רוצים כמשוואה כללית, אז זה W1 כפול D1, ועוד 1 פחות W1 כפול D2. אוקיי? במקום 7 D1, במקום 3 D2. זה נותן לנו משוואה כללית, והתשובה שלנו, היעד שלנו זה הדורציה של צד ההתחייבות. לשם אנחנו שואפים. חישוב פשוט, אני בטוח שאתם יודעים לעשות אותו, אבל אם לא, גם על זה אפשר להישאר בסוף השיעור ונדבר. W1 יוצא 0.25, וזה בגדול אומר ש-W2 הוא 75%. זה היעד שלנו. מתוך ה-2,400 שווי, אנחנו צריכים 25% באג"ח 1, ו-75% באג"ח 2. אוקיי? אז את אג"ח 2, אני מגדיל ל-75% מתוך ה-2,400, אני מגדיל ל-1,800. איך אני עושה את זה פרקטית, חבר'ה? זה היה הנתונים במקור. מה אני עושה? בשוק ההון, מה אני... קונה עוד מהאג"ח הזה. נכון, צריך למכור סוג אחד ולקנות משהו מסוג 2. מעולה. אז אני אתחיל בלמכור את אג"ח 1, ואז אני, כמו שליאור אמר, אני אקנה את אג"ח 2. בסדר? אני צריך להגיע ל-1,800 יחידות של 1,800 שקלים באג"ח 2. כרגע יש לי 400, אז אני פשוט אקנה עוד 1,400 שקלים מאג"ח 2. בסדר? יש לי 400, אני צריך להגיע ל-1,800, שזה 75% מ-2,400. וזה גם אומר אגב, שאם הגדלתי את זה ב-1,400, את אג"ח 2, זה אומר שהקטנתי את אג"ח 1 ב-1,400. בסדר? לעשות כאן איזה תיבת טקסט חבר'ה של חישוב או שבסדר? טוב, היה כאן כן עם הראש, אבל אני לא יודע אם הוא בסדר לאיזה מהם. בואו רגע תראו. היה לי 1,800 סליחה, היעד שלי הוא 1,800 מאג"ח 2. כרגע יש לי 400, אז אני עושה 1,800 פחות 400, אני צריך לקנות 1,400 שקלים של אג"ח 2. ובאותה מידה אני צריך להקטין את אג"ח 1 ב-1,400. אוקיי? אז היה לי 2,000 באג"ח 1, ואני מקטין אותו ב-1,400. עכשיו יהיה לי 600 שקלים באג"ח 1, 1,800 שקלים באג"ח 2. וביחד זה כמובן 2,400. ולא חייבים, אבל תמיד אפשר לבדוק את זה. בואו נראה אם הגענו ל-4. אם יש לי 600 שקלים מאג"ח 1, שלה יש דורציה 7, ועוד 1,800 שקלים מאג"ח 2, שלה יש דורציה 3, חלקי סך שווי התיק, אני מקבל דורציה שלה. הצלחנו לעשות את מה שרצינו. שאלות? יש לי שאלה. כן, מירי. אם צד ההתחייבויות שלי, המח"מ שלו היה גבוה יותר, אז הייתי צריכה להגדיל גם בנכסים את המח"מ? כן, אז בואו רגע נדבר על שתי אפשרויות, כי זאת שאלה טובה באמת. תראו, קודם כל כרגע,
אם רק אג"ח 1 ו-2 קיימות מבחינתי, אני יכול לשנות את המח"מ של תיק הנכסים רק בין הערך 3 לערך 7. נכון? לא יכול להגיע ליותר מ-7 או לפחות מ-3. כי אלה שתי אגרות החוב היחידות שיש לי. אם הדורציה כאן הייתה נגיד 6.9, בסדר? של צד ההתחייבויות, ואני מזכיר לכם שאנחנו קודם התחלנו עם צד נכסים של 6.3. אז הייתי צריך לקנות יותר מאג"ח 1 ולהקטין את אג"ח 2. אוקיי? אבל אני תמיד תלוי בטווח של אגרות החוב שקיימות לי. אז נגיד אם זה היה שאלה במבחן, אולי הייתי נותן לכם גם אפשרות של אג"ח שלישית שאין לכם, אבל היא עם מח"מ יותר גבוה, בשביל שתהיה לכם אפשרות לשחק עוד יותר עם הטווח של המח"מ. בסדר? הדבר שאתם חייבים אבל לזכור, את הצד של ההתחייבויות אתם לא יכולים לגעת בו. הוא העובדה. כאן הדורציה 4 זה עובדה, אתם לא יכולים לגעת בזה. אתם משחקים מצד הנכסים. עוד שאלות? אם אתה מביא לנו אג"ח שלישית, איך אנחנו עושים את המשוואה הזאת? כי זה כבר לא יהיה 1 פחות W1. יש לו בעצם 3 נעלמים. קודם כל אפשר, אתה צודק, לא. אני אתן לכם נגיד 3 אפשרויות, ואני אגיד לכם תקנו 2 מהם. בסדר ליאור? אוקיי. כן, כן, סבבה, תודה. זאת תהיה הדרך, כי אתה צודק, עם 3 אי אפשר. ואני לא עומד לתת לכם במבחן 3. כאילו, W1, W2, W3. לשחק רק עם 2. בסדר? זה מבטיח. למרות שאגב מתמטית סיפור, כן? אבל אני לא אתן. טוב, התרגיל המסכם ייקח לנו יותר מ10 דקות, אנחנו לא נתחיל עוד כאילו. זה התרגיל, נעים מאוד, בסדר? נעשה אותו שבוע הבא, אבל לא היום. אז יש לנו רבע שעה, מי שרוצה, זה הזמן לכל מיני משחקים עם מחשבון, אקסל, זה, להבין מה, לפתור זה, אני נשאר כאן. מי שרוצה, מוזמנים להישאר. כל השאר, חבר'ה, אפשר לעשות את תרגיל אחד אם עוד לא עשיתם אותו. זה הזמן, כדאי לתרגם. תרגיל 2 הוא על מח"מ ועל מבנה IT, שזה הנושא הבא שלנו. אז יש עוד זמן, אוקיי? כן, אני רוצה לשאול שאלה. כן, בכיף. כשהסברת את הטבלה הזאת של החישוב של המח"מ, קצת איבדתי אותך. אפשר לחזור אליה? בטח. חבר'ה, למי שזה מובן ורוצה לרדת, תרגישו חופשי, סיימנו להיום, להתראות. מי שרוצה להישאר, אתם מוזמנים בכיף. הנה. תודה רבה. כיף, נתראה שבוע הבא משפורש. תודה. בכיף. יאללה, זאת או זאת? איזה שלב? זאת מירי? אחת, זה, כן. יאללה, בואו נדבר. התקופות בסדר, התזרים בסדר. עכשיו מה זה? מה זה 46.3? מה בעצם? כאן, מי כאן או מי כאן? מהאחד הקודם. אחד קודם, לא, זה פשוט כפול הזמן, כפול נכון, P. נכון. זה, כאן, מה זה? תראי, בעצם מה אני עושה? אני לוקח, PV זה present value של ה-cash flow. אני פשוט עושה היוון לכל זרם מזומנים. אם ניקח את ה-50... הבנתי. כן, ה-50 הראשון אני מאבן אותו ב-1 ועוד הריבית בחזקת 1. או ה-50 השני אני אבן אותו ב-1 ועוד הריבית בחזקת 2, כי זה שתי תקופות קדימה בזמן. הבנתי. כך הלאה. זה בעצם היוון של כל זרם מזומנים, ולכן הסכימה של זה, זה פשוט המחיר של... בסדר, הבנתי, אוקיי. וזה פשוט כפול התקופה, ואז איך אני מגיעה ל-0.05? לוקחים את מה שעשית עד עכשיו, כן. את ה-P כפול PV הזה, שזה עמודה הזאת, ומחלקים כל שורה כאן במחיר. במחיר של פה למטה, של ה-880? כן, 46.3 חלקי 880.2, זה 5%. שוב, זה ארוך, זה אימא'לה. מה זה? זה ארוך. מה, לא, אבל זה התוצאה או באופן כללי? לא, באופן כללי, החישובים מאוד ארוכים, אין לזה איזה קיצור? קודם כל את זה לא צריך. זה רק בשביל, רציתי להראות לכם את הקונספט של הממוצע משוקלל לאורך זמן. לא תצטרכו את זה. הדרך שאתם תעשו היא להשתמש בזה ולחשב את המחיר. אוקיי. ואז לסכום גם את הטור הזה. אי אפשר להגיע בנוסחה אחת כבר לסכימה של כל הטור הזה?
של ה-T כפול PV, זה זה כפול פשוט, זה לא יכול להיות 880.2 כפול, לא יעבוד, לא יעבוד? רק בדרך הארוכה. אבל אם זה אג"ח רגילה, כמו האג"ח הזאת, אז יש גם את הנוסחה שהראיתי לכם, שעוד לא השתמשנו בה, נשתמש בה בתרגיל המסכם, אתם מחשבים חישוב מקדים רגע של תשואת קופון, זה Y, כן. בסדר? Y מהמילה yield או YTM או מה שאתם רוצים, נראה הוא yield יותר, נכון? שזה הקופון של K, PB, כשזה, אוקיי. בסדר? אז עכשיו, טוב. אתם קודם כל חישבת כבר את PB, אין ברירה, חייבים לחשב את PB. בסדר, PB זה קל לחשב, נכון. לעשות את החישוב אחד-אחד. נכון. אגב, כשמחשבים את PB גם אפשר תוך כדי לזכור מה היה ה-PVFA שלו. אני לא יודע אם אני איזה שימוש חושבת במחשבון, אז אני לא עושה את זה. במחשבון פיננסי, כן. אז אין שום בעיה לעשות את זה, פשוט במקום פיימנט של 50, במקרה שלנו את רושמת פיימנט אחד, זה אוקיי. ה-PVFA. מאוד מאוד פשוט. חבר'ה, מי משתמש במחשבון פיננסי? ה-PVFA זה בעצם הערך הנוכחי של סדרה של שקלים. אז אם תרשמו בפיימנט אחד, תקבלו את הערך שלו. הבנתי. אם תרשמו בערך 50, שזה הערך בדוגמה שלנו, או 5, לא זוכר מה היה הקופון. תקבלו את הערך של הקופון. אז מאוד, מהבחינה הזאת זה פשוט. ומי שעושה שימוש במחשבון ידני, אז גם מראש תחשבו את זה, ואז תכפילו הקופון. זה שתי הדרכים. הסיפור הזה נראה נורא מפחיד בהתחלה, אבל אחרי שמתרגלים אותו זה 3-4 פעמים וזוכרים כבר איפה לשים את הסוגריים, זה לא סיפור, כן? זה סתם, אני מבין למה זה מפחיד, אבל זה לא לוקח כל כך הרבה זמן. איך אני אני כן... מגדיר את זה במחשבון פיננסי? סליחה, ינון, מה? איך אני מגדיר את ה-PVFA במחשבון הפיננסי? בואו נעשה את זה. למי שיש מחשבון פיננסי, אתה קודם כל מנקד את הזיכרון שלו, זוכרים? כן, כן. שיפט 9, חץ למטה פעמיים ל-all, עוד פעם execute פעמיים ואז AC. ואז לוחצים על CMPD, כאן למעלה בירוקים, כן? CMPD, אתם יכולים לראות. בסדר, אני לא רואה את התמונה של עצמי בזה משום מה, אבל מקווה שהצלחתם לראות. מה היה הדוגמה שלנו? הקופון היה, ה-N היה 5, 5, נכון? N היה 5, הריבית הייתה 8, אז N EXE, 5 EXE, הריבית 8% EXE. הפיימנט זה 50. אוקיי, אז בואו נעשה 1, לא 50. אוקיי, 1. 1 או מינוס 1, אגב, תלוי אם אתם רוצים תשובה בפלוס או מינוס. פיימנט 1, וזהו, ואז הולכים לפרזנט value ועושים סולב. רגע, הפיוטר זה 1,000 היה? לא, אם את רק לא רוצה להכניס. PVFA, רק אוקיי. ה-PVFA את לא שמה, רק פיימנט 1, ובפרזנט value הבנתי, עושים בוא על נראה. סולב. וקיבלתם 3.9, כן. כן, הערך הנוכחי של סדרה של שקל, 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 הבנתי. שהריבית להיוון היא 8%, הערך הנוכחי שלו הוא קצת טיפה פחות מ4 שקלים. בסדר? זה התוצאה. את זה מכפילים בקופון שהוא 5, ומקבלים את הערך הנוכחי של הסדרה. יאללה, תשאלו עוד דברים, חבר'ה, מה עוד? אני רוצה את התרגיל שעשינו עם המינוס. איך אוקיי. מציבים את זה במחשבון רגיל? יאללה, אז זה כאן למטה. נכון? ניקח את זה דוקטור שהכי מחילה, בעייתי. אני סיימתי, תודה רבה. בכיף, ביי לי. גם אני, ביי, תודה. בכיף, מאיר להתראות. יאללה. סליחה. כוס מים, לשתות. אוקיי. אני יכולה להגיד לך בינתיים מה אני עשיתי? כאילו אני עשיתי את התרגיל הארוך, עשיתי 88.02, פתחתי פעמיים סוגריים, כאילו סוגריים אחד ראשוני ואז עוד סוגריים, עשיתי 1.04, סגרתי סוגריים כפול, פתחתי סוגריים, מינוס 4.51, סגרתי פעמיים סוגריים. אוקיי, אז תעצרי, לדעתי אני מבין. כאן פותחים פעם אחת סוגריים. בואו נעשה את זה כולם ביחד, כל מי שלא הצליח.
בסדר? גם כשאני עשיתי עם המפה עדיין, הנוכחית יוצא לי סוגריים, זה מינוס לא עובד. 412. רגע, עדיין בואו, יוצא. שנייה, רגע, אבל תנו לי את הדקה. אם אני לא אצליח דקה, אחרי זה נחזור לדוגמה שלכם. בסדר, אבל תהיו עם מחשבון ותנו לי דקה. סוף סוף אני יכול לדבר. 88.02 כפול פתיחה סוגריים. אתם עם מחשבונים עושים, אתם לא מקשיבים לי, כן? אתם עושים, אוקיי. יופי. 1 ועוד 0.04 כפול, פתחו סוגריים. כאן אתם פותחים את הסוגריים השניים, כן? מינוס 4.51. אם הוא עדיין לא רשם לכם מינוס, יש מחשבונים שבהם צריך לרשום עוד פעם, ללחוץ שוב על המינוס. תבדקו מה קורה אצלכם. ואז סגרו סוגריים. עכשיו יצא. אוקיי. סוגרים פעמיים סוגריים, הצליח? אז זה פשוט היה פעמיים המינוס בגלל ה-4.51 שם? אז ממה שנראה, כאילו, תיקנתי עכשיו את ה-1 פלוס 0.04, וככה הגעתי לתשובה הנכונה. סבבה. רגע, לא, אבל הבנת מה עשית? כאילו, הסתדר? כן, הבנתי. פעם שעברה עשיתי, כאילו, כתבתי במקום לעשות 1 ועוד 0.04, עשיתי פשוט 1.04, לא, כן. וזה לא זהו, עבד. אז בגלל שיש כאן פלוס, אז אתה קודם חייב להתייחס לזה, למרכיב הזה כאן. שוב, זה הטעויות האלה שפעם ידענו את זה נורא קל, אבל הרבה זמן לא השתמשנו בזה, אז שוכחים, אז בשביל זה אני כאן, בשביל הדברים האלה גם. תודה רבה. בכיף, חבר'ה, עוד שאלות או שזהו, סגרנו את תודה הפינה? רבה, זהו. תודה רבה. ערב טוב. יאללה, תודה. בכיף, להתראות. נתראה שבוע הבא, להתראות. ביי ביי.